הזוהר הקדוש, הדף היומי, שיעור למתחילים. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים קל"א קל"ב, והיום ערב תשעה באב, שיעור קבוע, אין לנו מבטלים. ואנחנו רוצים לראות היום דבר נפלא בשיעור, לראות מהו היסוד הרוחני של האדם, מהי הפגימה בו, וכיצד אנחנו יכולים לשמור את היסוד של כל הבניין הרוחני שלנו, כך שנוכל לבנות עליו בניין לתפארת. של הבניין הזה אנו קוראים בניין בית המקדש, שהוא מייצר את הקשר האמיתי והנכון בין האדם לאלוקיו. אנחנו יכולים לבנות את הבניין על ידי לילה דקאלה, שהוא המאמר שלנו פה היום. היות ולילה דקאלה זה זמן ההסתרה שבו מכינים את הכלה לחופה, והיות וכלה היא התכלית, והחתן כשהוא בא לכלה, אז הוא בא על ידי כך שהוא מראה את כל החסרונות, את כל הפרטים כשייכים לכלל. ולכן, למרות שהוא נחות דרגה, שהוא יורד לבחינת הפרטים, יש בזיווג בין החתן להכלה שלמות. שלמות בין החתן שיורד מצד אחד, ומצד שני בא לתכלית. איך יכול להיות שמצד אחד תהיה ירידה, ומצד שני תהיה תכלית? אלא שהירידה של הבורא יתברך ממעלה למטה, היא באה לכאורה בהסתרה, אבל היא באה לגילוי עצום וגדול, כי היא באה לעני המשותף בין האדם לבין הבורא. הבורא יורד למקום שבו יש את השכינה הקדושה, שהוא בית המקדש. לכן צריך לבנות לכלה מצד בית המקדש, ולאדם מצד ליבו, את הכלים הראויים לקבל את האור הגדול שבא מלמעלה, עד כדי שכל הפרטים כולם יוכלו להיות כלולים באהבה השלמה בין הבורא לנברא. לכן אומר לנו הזוהר הקדוש, אלה שהכינו, אלה שהתאמצו להכין, הם אלה שיזכו להיות במציאות הזאת של הזיווג הגדול. מי שלא הכין, לא יזכה להיות. בסופו של דבר כולם יהיו. אבל פה מדובר על דרך תורה. ולכן, כותב לנו כך בעוד קופלמן. אז באותה שעה, שהשמיים, שם זעיר אנפין, נכנס לחופה, שהשמיים האלה הם נקראים חתן. שהחתן נכנס לחופה, הוא מאיר לה, לכלה, שהיא בחינת התכלית. כל אלו החברים שהתקינו אותה בעסק התורה בלילה, כולם נודעים בשמותיהם. דהיינו, יש מודעות לכל שם ושם, שמו בגימטרי הרצון, יש מודעות לכל רצון ורצון, שכל הרצונות כולם הם חלק מהכלל. עניין הפירוד הגדול, שכל רצון פועל מצד עצמו. ואז יש אנדרלמוסיה נפשית, מכיוון שבהכרח יש רצונות שסותרים זה את זה, והרצונות הם נמצאים באדם כמערכת. וכשבתוך מערכת אחת של שלמות העני של האדם פועלים רצונות שהם מנוגדים זה לזה, ממילא זה מביא לאנדרלמוסיה נפשית, גם אם אנחנו לא רואים את נקודות הקשר. תחשבו על מחשב שיש לו פקודות סותרות זו לזו, ואתה מתחיל להתעסק במחשב, פתאום פקודה אחת סותרת פקודה אחרת, אתה לא יודע אפילו איפה זה נמצא בתוכנה, והכל מתקלקל לך. כך קורה גם בתוך האדם. לכן אין דרך אחרת, אלא שכל הרצונות יהיו תחת רצון מרכזי אחד, שכולם תומכים ברצון הזה, או ברצונות אחרים משניים, כמו מן ענפים ותתי ענפים וכן הלאה, עד לענף המרכזי. שמי הוא הענף המרכזי? הרצון המרכזי. שאנחנו צריכים שיהיה קלה. אבל אם אתה בא לתת לרצון המרכזי, הענפים לא יקבלו אם הם לא קשורים אליו. הם יכולים להסתבך זה בזה. ולכן הוא אומר, האדם צריך לבנות את כל מערכת הרצונות שלו כך, שהם יבואו לתכלית אחת, בתנאי אבל, שהם ישמרו על הברית. מהי הברית? השמירה על הקשר לכלל.
מי שלא שומר את הקשר לכלל ורוצה לפעול בצד עצמו, זה כמו ענף שגדעת מהעץ, כמו יד שחתכת מהגוף, והיא בהתחלה שמחה שיש לה את הלבדיות. אבל הלבדיות הזאת היא פוגמת בה עד שהיא מגיעה לנמק כללי, עד שהיא מגיעה ליובש ומוות. זהו שכתוב, אומר, הוא מעשה ידיו, מגיד הרקיע. דהיינו, מעשה ידיו של האדם, שקיבל על עצמו ברית קודש, שקיבל על עצמו להיות חלק מכלל, הרקיע, החתן, שנותן את האור לתכלית, לקלה, מעיד עליו שהוא חלק מהכלל. למה? כי הוא פתאום בשמחה עצומה וגדולה דווקא בזמן הזה. פתאום מגיע האור, הוא בשמחה, אחרת הוא פתאום בתסכול. האור יכול לסנבר, יכול להרוג ויכול להחיות. השאלה אם הוא תרנגול או התלף, כמו שראינו בעמוס פרקי. השאלה אם הוא תרנגול שמבחין בין טוב לרע, בין לילה ליום, או שהוא התלף, שהוא אוהב את הלילה, אוהב את החיסרון, אוהב את הנקודה הפרטית, את צד הבריאה. לכן מעשה ידיו הם אלו בעלי אות ברית שנקראים מעשה ידיו. כמו שאתה אומר, הוא מעשה ידינו כוננהו, שהוא אות ברית החתום בבשרו של אדם. ואם אדם שומר על הברית, אז הוא יכול להיות חלק מכלל ולקבל את, באהבה גדולה, עד שכל זדונותיו נעשים לזכויות. אבל אם לא שומר על הברית ונותן את פיו להחתיא בשרו, שמדבר דיבורים כלפי הכלל, כלפי הקדוש ברוך הוא, כלפי המצוות, כלפי התורה, דברים שמראים שהוא מבין אחרת, הוא רוצה אחרת, הוא רוצה מצד עצמו, הוא פוגם בברית, הוא הולך נגד הכלל, הוא ניתק מהכלל. ואז גם כשהוא רוצה הוא לא יכול לפעול עם הכלל. לא רק בפעולה גשמית, גם בפעולה רעיונית, נפשית. והאור ניתן רק לכלל, אין אור לפרטים. כל אור שבא לפרטים הוא בא רק כדי לפגום בהם. אין אור שבא לסיפוק עצמי. כל אור שבא לסיפוק של רצון פרטי מצד עצמו, מביא בסופו של דבר לפגם באדם. כל תענוג שיש לאדם, שהוא תענוג פרטי, גורם בסופו של דבר לחולי ולפגימה. לכן אומר, כל החברים שעשו עבודת קודש והתקינו לחופה, כל הרצונות האלה נודעים בשמם. שואל, מעשה ידינו או מעשה ידיו? מעשה ידיו מגיד הרקיע, או מעשה ידינו כוננו? אז מי עושה? אנחנו או הוא? ופה יש דבר נפלא להבין. אנחנו חייבים לראות איך אנחנו פועלים את הפרטים והוא נותן את הכלל. אם היינו פועלים את הפרטים וגם היינו מגיעים לכלל, לא היינו צריכים את הקדוש ברוך הוא, חד ושלום. הכלל תמיד בא מלמעלה, ואנחנו פועלים את הפרטים. מתי זה יגיע אנחנו לא יודעים, זה בא כמו מציאה. ולכן לנו, אנחנו צריכים להיות מחויבים לפעול למען הכלל. אבל את הכלל נותן העליון. לכן אנחנו חייבים מצד אחד להגיד מעשה ידינו, שאנחנו פועלים את הפרטים, וכשנקבל את הכלל נבין שזה בא ממנו. וזה מכריח אותנו להמשיך לעשות. המעשים שלנו הם היראה. כשהוא נותן לנו מלמעלה, זאת האהבה. אבל האהבה היא שהיא הזמן שבו החתן בא על הכלה, זה המצב שהוא נותן את הכלל, אבל אם אתה לא פעלת את הפרטים, אתה לא יהיה לך כלי לקבל את הכלל. כי אם הוא נותן את הכלל, אם הוא נותן את האהבה, שייתן את האהבה, וזה הכל. אבל אם אתה לא ביראה, אין לך כלי להכיל את אותה אהבה. אם אתה לא מוכן לוותר על עצמך, ואתה לא מוכן לשמור על ברית קודש, אז אתה לא יכול לקבל את אותה אהבה, גם אם ייתנו לך. ולכן, אומר רב אמנון הסבא, בעוד קופלה מד' א', רב אמנון הסבא, הזקן, הזקן הכוונה, זה קנה חוכמה, אמר כך, אל תיתן את פיך לחטיא בשריך. היינו שלא ייתן האדם את פיו לגרום לבוא לאירור רע. כי פיו שמתחיל לדבר שרה על הכלל, מתחיל לספר סיפורים, זה מתחיל בלשון הרע כזה, סתם לחבר'ה, קצת להתגאות. וזה ממשיך לדברים גרועים מאוד. ואז הוא מחטיא את בשרו בהכרח, בהכרח. הוא בא להירור רע. ויהיה גורם להחתיא בשר הקודש, שהוא שחתום ברית קודש. שאם הוא עושה כן, מושכים אותו לגיהנום. מי מושך אותו?
יש ממונה על הגיהנום. ואותו הממונה של הגיהנום, דומה שמו. שדומה לא עובד לבד. יש הרבה רבבות של מלאכי חבלה עמו. שמלאכי החבלה איתו עוזרים לו. כל פעם הוא בא בצורה אחרת, בדרך אחרת, כדי להחטיא את האדם, והחטא העיקרי הוא גאווה. ועומד על פתח הגיהנום, וכל אלו ששמרו ברית קודש בעולם הזה, אין לו רשות לקרב אליהם. הוא רוצה לקרב אליהם, אבל אין לו אפשרות. לכן, כל אדם חייב לשמור על פיו שיהיה בדברי תורה, ותורה זה מלשון יראה, ודברי תורה שלומד רק כדי להתגאות, גם הם מחתים את בשרו. צריך ללמוד תורה כדי לבוא לידי יראה, לבוא לידי כלל. שזה נקרא עלת מן. אבל אם מעלה מן בתורה ותפילה, לא כדי לבוא לבחינת הכלל, לא כדי לוותר על גאוותו, אז הוא לא שומר על ברית קודש. על ידי הרהורים רעים, נמצא שהוא כמו אדם הראשון מושך באורלתו. האורלה זה אורלה. אומר, אני יש לי פרטיות משלי. כמו הסימן של האור שמקיף את בשרו של האדם, ומשים אותו כדבר נפרד מהבריאות האחרות, והוא זה שמבדילו. אומר, האור הזה שמבדיל אותך, אתה חושב שזה נותן לך את הפרטיות. זה אומנם סימן שיש לך פרטיות, אבל לא בא בשביל עצמך. אם באור הזה אתה חוטא, שאתה חושב שהפרטיות הזאת נותנת לך אפשרות להיות נפרד בעולם ולא לבוא לידי כלל, זה מה שמחטיא אותך. ואז האדם שמושך, שמושך באורלתו, הנשמה הקדושה שלו נופלת בשבי של דומה. והיא נופלת לקליפת שם, שזה נקרא תוהו. מה זה תוהו? תוהה על הראשונות. מי הם הראשונות? מי השם אשר אשמע בקולו? ומה העבודה הזו לכם? אלה הראשונות. ובעיקר, מי השם אשר אשמע בקולו? אבל גם, מה העבודה הזאת לכם? נלמד את זה בהמשך. וכשאדם נופל לקליפה כזאת, שמים חבל, יש ארבע מיטות בדין, זה מקבל חבל מחנק לגרונו. לוקחים לו את כל האוויר, אפילו את האור החסדים, שזה אור שבא על ההכרח, גם זה לוקחים לו. כל העולם הרוחני שלו מתמוטט, ונופל לקליפה תלילית, שתמיד מתלונן שלא טוב לו, ואם לא מצליח במשהו, כל העולם השם רק לא הוא. על זה כתוב מבשרי אחרי זה אלוקה. שתאמר לי מי הוא בשרך ואומר לך מי אתה. תאמר לי איך אתה שומר על ברית קודש ואומר לך מי אתה. אם אתה לא יודע לשמור על ברית קודש, אין לך אלוקה. האלוקה שלך הוא אלוקה ששמת אותו כאליל, כעבודה זרה. אין לך אלוקה, יש לך את עצמך, אתה עושה מה שאתה רוצה. הקדוש ברוך הוא, הרב, יכול להיות יועץ טוב. לפעמים אני שומע את עצתו כשזה נוח לי. וכשזה לא נוח לי, אז לא, אז הוא ישמע לי, ואם לא, נתפוס את הכיוון שלי. אף פעם אני לא נותן את עצמי לגמרי. כשבן אדם לא נותן את עצמו לגמרי לברית, אין ברית חלקית. הברית צריכה להיות שלמה. נכון שזה קשה. זה לא קל, אבל זאת הדרך. ולכן אדם הראשון שהיה משה בעולתו, צעק עליו העץ, רשע, אל תיגע בי. אתה לא יכול לבוא בקשר עם הקדושה. דומה פועל בשתי צורות. הצורה הראשונה שפועל דומה, שהוא המלאך אחראי על גיהנום, עומד בפתחה של גיהנום. הוא צריך למשוך אנשים אליו. וכשהוא מכניס אותם לגיהנום, הוא שולט עליהם, ונותן להם לפעול בקדושה כדי שהוא ייקח את כל האור. אבל הוא פועל בשתי צורות. דבר ראשון, הוא פועל כדי להחטיא אותם. כדי לגרום להם לחשוב שמחשבותיו של האדם הם כמו מחשבות של הבורא יתברך. כי כל זמן שהאדם לא מבין שלא מחשבותיו מחשבותינו, ולא דרכיו דרכנו, ולא הנהגותיו הנהגתנו, אלא אין לנו תפיסה בו כלל, באותו כלל שקיבלתי על עצמי. קיבלתי אותו למעלה מהדעת. זה הברית קודש, אני מקבל את זה למעלה מהדעת. זאת אשתי למעלה מהדעת, גמרנו. אין מחשבות אחרות. אלה החברים שלי, איתם אני הולך. אין יותר מחשבות אחרות. זה עם ישראל, אליו אני שייך. אין מחשבות אחרות. למעלה מהדעת. אם אדם לא הולך ככה, בנאמנות כזאת, בברית כזאת, בטוח שהוא ייפול. בטוח, לא משנה כמה הוא יעשה. זאת צריכה להיות מחשבה מובילה, זה היסוד שדרכו אפשר להגיע. אם לא, נופלת בו רוח שטות. מה הרוח שטות ששם בו המלאך דומה? לומר שאלות אישה דומה להשם יתברך, בדעת ושכל.
אומר לו כמו הנחש שפיתה את חווה. ואז ברגע שנפל לשטות הזאת, אז כבר מוכשר לכל מיני אירורים ומושך אותו לגיהנום. בהבנה, בהבנה שאין דומה לו, נמצא עם החיים. אומר, רק כמשל, אומר, אשתי מתנהגת לא יפה, היא לא מסדרת את הבית, היא צועקת עליי, היא מאשימה אותי. אבל, אין דומה לכלל בינינו, אין דומה לו. זאת אומרת, כל הפרטים שאני רואה לא דומים לו. זה למעלה מכל הפרטים. אם אתה לא מסוגל ככה לחיות עם אשתך, לא בטוח שכדאי לך לחיות איתה. אני לא אומר להתגרש, אבל אני אומר שזו המחשבה המובילה לקיום של ברית. זו המחשבה המובילה לקבל את התורה, בבחינת נעשה למעלה מהדעת. אחר כך נשמע, נקבל את כל האור, אבל קודם כלי למעלה מהדעת. אם לא, אין ברית. ברית היא למעלה מהדעת. עד כדי שאדם, אם שומר על הברית קודש, שלא יבוא לידי עירור, המלאך דומה לא יכול לגעת בו, הוא לא ייכנס לגיהנום. שמירה על הברית זה גם על ברית קודש, מבחינת מעשה ממש, אבל זה גם על היכולת של האדם לוותר על גאוותו ולבוא לידי שיתוף, לבוא לידי כלל, להיות מעריך ולתת כבוד לחבר שעומד מולך, לדעת שגם לו יש מחשבה, שיש גם צד של הסתכלות שלו שאתה בא להתקשר איתו לבחינת הכלל. יש הרבה מה לדבר על אותו בחינה שעוזרת לבוא לידי כלל, אבל קודם כל צריך להחליט, להחליט, אני לא באתי לעולם לעצמי ואני מוותר על גאוותי. ואם אני לא בא לידי ברית, אני לא נמצא בקהילה, אני לא עובד במסגרת של כלל, ובן אדם שאומר, אני אוהב את כולם, אני עם כל האנושות, עם כל עם ישראל, זה שקר וחזב. זה כוזבי בצור. אין מציאות כזאת. אין אפשרות כזאת. ולכן כשאדם פועל בברית, משם כל אורו, וזה השמירה הגדולה ביותר, זה היסוד הרוחני שעליו עלינו לשמור. לכן כל אחד ייזהר, ודווקא עכשיו, כשאנחנו עומדים בערב תשעה באב, אנחנו צריכים לשמור דווקא על אהבת חינם. לאהוב את הכלל שיהיה אהבת חינם. כי אני לא מרגיש את הכלל, אני מרגיש את הפרטיות שלי. וכשאני שונא לעבוד שנאת חינם, אני שונא לעבוד לא בשביל עצמי, שזה נקרא שנאת חינם. שונא לעבוד בחינם, כי אני לא מרגיש שאני מקבל מזה משהו. השנאת חינם הזאת היא מחריבה את בית המקדש. כי המקדש אותו אנחנו צריכים לבנות, שרק דרכו תהיה החתן יכול לבוא על התכלית, על הקלה, ואם אין את המקדש הזה בלב האדם, אי אפשר ושכנתי בתוכם. ולכן הוא ייבנה על ידי אהבת חינם, על ידי היכולת שלנו לבוא לידי ברית, כי זה, הברית, הוא היסוד לבניין הרוחני של האדם והאומה. עד כאן היום, שבעזרת השם, בניין בית המקדש במהרה בימינו.